יושב ראש ועדת הפנים דוד אמסלם, שר הפנים אריה דרעי ויושב ראש מרכז השלטון המקומי חיים ביבס הציגו היום הישג. הקייטנות לילדים בגיל 3 עד 6 יוזלו למאות שקלים בלבד באזורי הפריפריה. מדובר בהוזלה של עשרות אחוזים וכן הנחה לאחים קטנים. הנה הכתבה של אור ישראלי. הנחה של כ-80% במחירי הקייטנות לגילאי 3 עד 5 בפריפריה, כך הכריז היום השר אריה דרעי, המשמש כשר לפיתוח הנגב והגליל. אם אחד מבני הזוג מטופל על ידי הרווחה בעירייה, או שמקבלים הנחה בארנונה מ-50% ומעלה, על ידי העירייה, הם יסופסדו 80% מהעלות. מלבד רשויות בנגב ובגליל, הרפורמה תכלול גם 135 שכונות חלשות מערים מבוססות יותר ברחבי הארץ. הם יקבלו הנחה שלא תפחת מ-300 שקל לילד, ילד ראשון. אם זה ילד שני, זה 350 שקל, ואם זה ילד שלישי, זה 400 שקל. ככה שמי שיש לו 3 ילדים בגיל 3, 4, 5, יקבל הנחה של 300, 400 ו-500. ההורה, אם יש לו ילד אחד, לא ישלם יותר מ-552. הרפורמה היא מענה למאבק ממושך אותו ניהלו ההורים, שקוראים תחת התשלום הכבד של הקייטנות, וגם כאן היה מי שביקר את הדרך בה נעשתה הרפורמה. אף אחד לא פונה אלינו, אף אחד לא מדבר איתנו, לא עושים שום דבר, אז עוד פעם מסלסלים. ואם בסוף אנחנו מקבלים את הכל כמוצר מוגמר, אז בשביל מה אנחנו באים לפה? כשעושים דברים ביחד עם נציגות ההורים, הדברים קורים יותר טוב. אני יכול לתת את זה מהדוגמה של רפורמת הסייעת השנייה, שהיא מבורכת, אבל יש בה הרבה באגים. אז גם בקייטנות אותו דבר. איפה הקייטנות לחינוך המיוחד? ילדי חינוך המיוחד חודש שלם בבית, ההורים טפסים על הקירות, תולשים את השערות. הביקורת הזאת קרתה במהלך דיון על מחירי הקייטנות היום בוועדת הפנים, בו ניסו למצוא מזור לבעיה. מי שרוצה לעשות לעצמו קייטנה פרטית, עלינו וסלן, שיגבה כמה שהוא רוצה, זה לא מענייננו. אנחנו מדברים על קייטנות שמתבצעות בבתי ספר, במתנסים, במתקנים עירוניים וציבוריים, שהציבור שילם עליהם. במהלך הדיון נחשפו נתונים על כך שהרשויות גוזרות קופון שמן על מחירי הקייטנות. לדוגמה, רפורמת הסייעת השנייה של משרד החינוך, שחלה גם בחודשי הקיץ, אמורה לחסוך כ-200 שקלים לכל ילד, אך בפועל אינה מוזילה את המחיר להורה, וזו רק דוגמה אחת. לפי הנתונים של הקייטנות, עיריית ראשון לציון ב-2015 בביצוע הרוויחה כ1,700,000 שקל, הצפי ל-2016 עוד גבוה יותר. רשויות לא אמורות להרוויח על הקייטנות, זה לא מקור רווח. ההורים זה קהל שבוי, אין לו ברירה, הוא חייב להשתמש בשירות הזה. איך אמרתי, הורה עם 3-4 ילדים, לא משנה כמה, אבל קם בבוקר צריך ללכת לעבוד. הוא לא יכול להשאיר את הילדים בבית, ילד בגיל 5, ולהגיד לו, תשמע, בוא תשמור על עצמך. יריית הפתיחה לחופש הגדול התחילה היום, ואל תלמידי התיכון הצטרפו בראשון ליולי גם כחצי מיליון ילדי הגנים ובתי הספר היסודיים, ועד אז ישנם עוד הורים רבים שמחכים לשינוי.